שלום לכולם. בסרטון הזה אנחנו נלמד כיצד אנחנו יכולים במסמכים משותפים להגיב, להעיר, לערוך מסמכים משותפים וגם לקבל או לדחות הצעות של אחרים לשינויים במסמכים. הדוגמה שבה נשתמש זה מרחב לימודי של החוג למתמטיקה. אנחנו נכנסים במודל לחוג למתמטיקה ויש לנו קישור לסילבוסים, הבה נגיב אחת לשנייה ונשתפר. כלומר, כאן זה המרחב שבו כל הסילבוסים של המרצים נמצאים. המרצים יכולים להיכנס לסילבוסים, להציע הצעות, לתת מחמאות, למצוא אולי נקודות השקה בין סילבוסים, בין קורסים שונים. אולי בעקבות המציאה הזאת הם יוכלו גם להחליט על שיעורים משותפים. אולי אפילו למצוא חפיפות בין קורסים, דבר שהוא לא כל כך רצוי, ולנסות להחליט כיצד להתמודד עם זה. אז אנחנו נכנסים לסילבוסים, הבה נגיב אחת לשנייה ונשתפר, והכנתי פה מבעוד מועד, לדוגמה, שני סילבוסים. אני רואה פה סילבוס על אסתטיקה ומתמטיקה, זה נשמע לי ממש מרתק. אני נכנס, ואני יכול לקרוא בסילבוס, אבל בשביל לערוך אותו, להכניס בו הערות או להגיב, אני לוחץ על הכפתור למעלה, ריבוע עם חץ באמצע, והנה נכנסתי, ואני יכול לעיין בתוך הסילבוס ולקרוא. ככה ממבט ראשון אני כבר רואה במשפט הראשון שיש פה איזושהי בעיה עם מילה, להציג בפני הסטודנטים את היופי הגלום. זאת הכוונה, אני משוכנע שזאת הייתה הכוונה של כותב הסילבוס. אז מה שאני עושה, אני פשוט מסמן אותו וכותב פה הגלום. הנה אנחנו רואים שבו בזמן שהכנסתי את השינוי נוצרה לי בועה בצד ימין שמראה על השינוי שהכנסתי. אם אני עומד פה אתם יכולים לראות ש-only editors can accept, זאת אומרת אני לא יכול לאשר או לדחות את ההצעה הזאת שלי, את ההערה שלי, אלא רק בעל המסמך יש לו הרשאה לקבל או לדחות את השינויים במסמך. אם אני מתחרט אני יכול ללחוץ על X, אני רוצה עוד להוסיף עוד איזה משפט, אני יכול פה. אני ממשיך לקרוא, ואני רואה פה פרקים מתורת המספרים, בעיות מילוליות, פרקי הנדסה שונים. אין לי מושג במתמטיקה, אבל ככה נראה לי גם לצורך ההדגמה שאפשר להציע פה לכותב הסילבוס להרחיב ולפרט מהם פרקי הנדסה שונים. אז מה שאני עושה, אני מסמן את האזור. פה אני לא משנה דבר, אני רק רוצה להכניס הערה. אז לאחר שסימנתי, אני לוחץ על הכפתור insert comment, להכניס הערה, ובצד ימין יש לי פה בועה שנוצרה, ופה אני מכניס אולי כדאי להרחיב לגבי פרקי ההנדסה השונים. הנדסה שונים, למשל גיאומטריה, סימן שאלה. אוקיי. אז הנה הכנסתי פה הערה, ועכשיו אני רוצה שאנחנו ניכנס בעיניים של עורך הדבר החשוב ששכחתי זה ללחוץ על comment, כן? אחרת ההערה לא תיכנס לתוקפה. הנה, הכנסתי. עכשיו אני רוצה שאנחנו ניכנס בעיניים של המרצה שכתב את הסילבוס, והוא נכנס והוא סקרן לראות מה ההערות שהוא קיבל ממרצים שונים. אז אני נכנס לדפדפן אחר. הנה, אני המרצה שכתב את הסילבוס על אסתטיקה ומתמטיקה, אני נכנס למרחב הלמידה של הסילבוסים, ואני כבר מחכה בכיליון עיניים לראות מה ההערות שקיבלתי, המלצות, אולי מחמאות, אסתטיקה של פתרון בעיות. שוב אני מחפש את הריבוע עם החץ למעלה. יפה. נכנסתי למסמך. אני מגלגל למטה, והנה אני כבר רואה את ההערות שקיבלתי. או איזה יופי, מישהו תיקן לי, איזה, אני ממש אסיר תודה לו, להציג בפני הסטודנטים את היופי הגלום. אז, עכשיו לי יש הרשאה לקבל את זה, אז אני לוחץ פה על הפלוס, קבל הצעה, והנה אתם רואים שזה השתנה. אני אכניס גם פה רווח,
שחסר. אני ממשיך הלאה ויש לי פה, אני רואה הערה, אני נכנס להערה פה. אולי כדאי להרחיב לגבי פרקי הנדסה שונים, למשל גיאומטריה. אני רוצה להגיב למי שכתב את זה, אני מתלבט. יפה, הכנסתי את זה. אבל לאחר התלבטות קצרה, אתם יודעים מה? החלטתי שלא. החלטתי שאני רוצה לדחות את זה, אז אני לוחץ פה על סגור. יפה. הנה, ככה יכולים להגיב אחד לשני. עוד דבר נוסף, אם אני נכנס לכותב הערה, שימו לב, אני לוחץ פה על join chat, אוקיי? ברגע שלחצתי על זה, כל הערה שאני תכניס תהיה מזוהה עם השם שלי, ונפתח פה חלון שאני יכול אפילו ליצור צ'אט, להתכתב, ניכנס, וגם פה בעל הסילבוס לוחץ הצג צ'אט, אגב הוא רואה מי נמצא איתו, והנה אני כותב פה תודה רבה על ההערות החשובות. אני עובר לחשבון של מי שכתב את הצ'אט, הנה וכבר אני רואה את הצ'אט, ואני יכול לומר לו בתגובה, בבקשה, והנה, עברתי שוב לכותב הסילבוס, וכך אפשר גם בעצם להכניס הערות, גם להתכתב דרך צ'אט, גם לקבל ולדחות הערות. אני מאוד מקווה שכעת תוכלו למצוא שימוש רב בעבודה שיתופית של סילבוסים, בעזרה הדדית, באמצעות טכנולוגיות מתקדמות שעומדות לשירותנו היום. אז בהצלחה.